אנחנו רבנו יונה, שערי העבודה, נות למד. והמותרות ישחיתו הגוף והנפש. כמו המאכל שהערבים הכי מבריאים, ואדם אחר יאכל מאכלים הכי רעים, אבל קצת זה שאוכל הרבה ממאכלים הטובים עוד יותר גרוע, עוד יותר משחית את הגוף. כך כותב הרמב״ם. ממילא, אתה רואה שגם בענייני הגוף, אם אדם עובר את הגבול, זה לא שזה מועיל יותר, זה מזיק. מה שנקרא מוסיף גורע. יאכל אותו ויזיק לנפש בהשחתת גופו, כמו שנאמר, מכן לדפשותכם מדרוש. הוא אומר בנזיר, וכיפר עליו מאשר חטא על הנפש. כן? ואמרו, וכי על איזה נפש חטא? נזיר חטא על הנפש? מה הוא חטא? הוא עשה, קיבל נזירות. אדם אמר הריני נזיר. איך שאמר הריני נזיר, סתם נזירות 30 יום. 30 יום קיבל עליו. אם אמר מספר ימים, אז מספר ימים. אם לא אמר סתם נזירות 30 יום. מה הוא חטא? זה שהוא לא שותה יין? זה שהוא לא מגלח שיער ראשו? זה שהוא לא נטמא למתים? למה אתה קורא לו חטא על הנפש? והרב, אחי על איזה נפש חטא? אלא שצייר עצמו מן היין. הוא מדבר הכתוב באדם חלש בטבע שלא יכול לסבול הצער של פרישת היין ועל כן יקרא חוטא, אבל אם הוא בריא וחזק ויכול לסבור צער הפרישות היי הוא נודר ונדר לכבוד שמיים להכניע יצור להשפיל רום לבבו, זה נקרא קדוש. כך כתוב, קדוש יהיה גדל פרע שיער ראשו. אמרה מסכת תענית אומרת שנזיר נקרא קדוש ונקרא חוטא. והגמרא שואלת, איך זה יכול להיות? קדוש או חוטא? מה אמרה? לא קשיא, אדמצי צעור נפשי, אדמצי צעור נפשי. אם יכול לצייר את עצמו מסוגל לקבל את זה, הגוף שלו יכול לסבול, אז הוא קדוש. אבל אם הוא עושה את זה שהוא לא מסוגל, זה חוטא. הדמיר שלך לפגום בעצמך. כן? כל מקום למדנו שהמשחית גופו אפילו במעט נקרא חוטא. ונמצא זה המשתמש במאכל לאכול הרבה הפך לעיני הכוונה, בראש שהכוונה בו לעבוד את הגוף ולשומרו. והוא משתמש בו להשחית, וככה הן כל מידות יצר הרע. שמשתמש בהם יותר מדי, ממקדה הראוי, נמצא משתמש בהפך מן הכוונה בהן. שהכוונה בהן לתיקון הנפש, לקיימו, לעבוד אותו, לשומרו, ומשתמש בהן להשחיתו. שהוא הראוי בזה, על פי התורה, כעניין שנאמר, אם שמוע תשמע בקול אדוני אלוהיך, וישר בעיניו תעשה, ואז נתן מצוותיו, שמותר כחוקיו, כל המחלה ששמתי נמצא מנסים עליך, כי אני אדוני רופאיך. כלומר, אני ישוע מרופא הנאמן שלך. כן? כל כך הבקי ויודע בך. בדרכיך תלך, ובלמדך להועיל, למען לא תבוא לידי חולי. ראשונה מן המחלה ששמתי מצרים, כאשר ישמע בכל השם, מפני שמחלת מצרים לא היה להם מרוב אכילה ושתייה, שערנות גופניות, אשר לא הייתה נכונה. אבל מעת השם הייתה זאת להם, ויד השם הייתה בם לאומם ולאבדם, על אשר מרו בדבר קודשו ונתנו ביד פשעם, ונידונו כפי רשעם שלא כמנהג העולם, להודיע על כל דבר האלוהות והשגחתו על בריאותם, שיש עונש וגמול, אחר כך יבטיחם בתחלוי הגופות אשר יבואו לבני האדם בחיסרון דעתם להנהיג אותם בהנהגה נכונה. יבטיחם שאם ינהיגו גופם, דרכי התורה, שאינם מרירים גם בתחלוי הגופות, כי השם יתברך, הוא הרופא שלהם, אשר נתן להם דרכי יושר ותורת אמת, חיים הם לכל בשרם ומרפא לכל גופם. כך הוא אומר, כי ישרים דרכי אדוני צדיקים ילך רובה, ופושעים מקשר רובה. הוא אומר, פקודי אדוני שם בסמכי לב, נר לרגלי דבריך. טוב, אני מקווה שלא הלעיתי אתכם בדברים, קראתי הרבה, אבל היינו צריכים לקרוא את זה כדי באמת להבין כאן כמה דברים שבאמת נוגעים לכל אחד ואחד מטעם. כל אחד צריך לדעת שלכל דבר יש גבול. ודיברנו על זה כבר, פעמים קודמות, מה זה, מה המעלה של גבול. גבול זה הדבר הכי יפה בעולם. תדעו לכם, דבר שאין לו גבול הוא מאבד טעם. מאבד את הטעם הטוב. קחו לדוגמה ילדים שהם בנים של עשירים. אנשים מאוד מאוד עשירים, יש אנשים עשירים מאוד בארצות הברית, או אפילו גם בארץ, שהם בקדם מידה מטורף, שהם נותנים לילד שלהם לפני טרם יקראו ואני אין, הוא עוד לא מדבר, הוא מקבל את מה שהוא רוצה. אתמול ביקשו ממני, לבוא לדבר. יש קבוצה של חבר'ה, חבר'ה חילונים, באמצע,
כל מיני סגנון כזה, והם עושים ככה מדי פעם, קוראים לי שאני אבוא, אני אשב איתם בחצר, נתתי להם שעתיים חיזוקים, דיברתי איתם וזה, ונתתי להם גם אפשרות לשאול שאלות, ועניתי להם, והיה יפה מאוד, נפלא. אז... אומרים לי, מה? היום? ילד? כבר בגיל 4 יש לו אייפון, יש לו אייפון. בגיל 8 הוא מקבל כבר קורקינט, לא יודע איזה שם הוא אמר לי, קורקינט של 10,000 שקל, לא מבין בשמות האלה. מה זאת אומרת? ילד מקבל מה שהוא רוצה. על זה יקרה חינוך? ילד שלא יודע מה זה לא. ילד שלא יודע מה זה גבול. את זה תקבל והפעם לא. הוא לא יודע לקבל את הלא. רבותיי, זה הילד הכי אומלל עלי אדמות. למה? ואני אסביר. אומלל הוא מאושר, הוא מקבל מה שהוא רוצה. תדעו לכם, מי שמקבל מה שהוא רוצה, שמקבל מה שהוא רוצה, הוא לא מבין מה זה אין. הוא לא מבין מה זה לא. הוא לא מבין מה זה אי אפשר. כשיקרה מצב שהוא לא יוכל לקבל, או שהוא יתמוטט התמוטטות עצבים, או שיהיה חולה נפש, או שהוא יגנוב, ירצח, כמו שראינו לגבי בן סורר ומורה, הוא לא מבין מה זה לא. מה זאת אומרת לא? חייבים להביא לו. הוא מבין את זה כמובן מאליו שחייבים לתת לו. הוא המלך. הלו. אנחנו בגיל קטן ידענו יותר לא מכן. אבא, אפשר לירה? לא. אבא שלי אומר, אתה רוצה? בוא. אני אתן לך אחד. תוך את כל הבעיות. אני מקבל סטירה לך הראש. מי היה? מה היה? לא היה לנו בקשות בכלל. תגיד תודה שאתה נמצא בבית, יש מה לאכול. ומזה למדנו להתמודד גם בחיים עם מצבים. אני קולט אנשים היום, ואני מודה לשם על מה שאני עברתי שהייתי קטן. עודך השם כי ענפת בי. אני לא נבהל ממצבים. אני לא משתגע. יש אנשים לא יודעים לסבול כאב ראש. כל כאב קטן, כדור. כדור, כדור. תגיד לי, אתה משוגע? אתה יודע כמה רעד יש בזה? יש לך מושג כמה זה מזיק? מה העניין? אותה, אני לא נוגע בדברים האלה. יש לי כאב ראש, אני מתמודד איתו. כל שותה מים, זה... מה זה? יש, רבותיי, יש אנשים, כל שטות שיש לילד שלו נוסע לבית חולים. תגידו, מה מחלקים של סוכריות? מה אתה? מה יש לך מבית חולים? מה זה? זה צריך להיות הנקודה האחרונה שתגיע לשם. שם, אם אתה לא חולה, תגיע, אתה יוצא חולה. אתה יודע כך חיידקים יש שם, כמה צרות יש שם? אפילו הרופאים אומרים, אל תמורך בבית חולים, שמלא חיידקים. מה אתה נכנס לשם? רבותיי, הרופא גם אם הילד שלך לא חולה, ימצא לו איזה חולי, תאמינו לי. ואתה לא רוצה להיכנס לצרות האלה. מה קרה? רבותיי, אנשים לא יודעים להתמודד עם מצבים. אני אומר לכם, היום נשים, הוא בוכה, אני לא יודעת מה לעשות. אתם רואים את אמא שלי? גידלה 12 ילדים. הייתה לי אחותי, שתהיה בריאה, יש לה היום 15 ילדים, גרה בירושלים. היא בגיל 12 הייתה מדבלת בתינוקות, אנשים היו משתגעים. אורחת את התינוקות, מטפלת בהם. האמא הייתה קורא לאחותי שתעזור לה כשהיא לא יודעת מה לעשות. בת 12 הייתה, אומרת, זה מעבול הזאת. זה אישה זה? ככה חיות שלי גדלו, מה זאת אומרת? תראו בבני ברק, ילדות בגיל 10 לוקחות ילד בעגלה. אתם לא מאמינים, ילד בעגלה, תינוק, עם בקבוק, עם טיטול, הולכות קניות. מה? הוא בת 10? ילדה בת 10 בבני ברק זה אמא. ובתל אביב, בהרצליה, במקומות האלה, גם בת 30 היא לא אמא. היא לא יודעת. כי אמא שלה לא לימדה אותה, מאיפה היא תדע? אתם מבינים על מה אני מדבר? אדם צריך לדעת שהקטע הזה שאדם חושב שכביכול, אם יהיה לי כל מה שאני רוצה, אני יהיה לי טוב, טעות. תדע לך אם אתה תדע להתמודד עם מצבים, אם אתה תדע להתמודד עם קשיים, תדע להתמודד עם אין, אין! אז חיים עם מה שאין. אוקיי. אז בוא נראה איך עושים מהאין, יש. אתם יודעים מי נקרא טבח טוב? לא אחד שיודע לבשל עם מה שיש. הוא יכול להוציא לך אוכל עם מה שאין. הוא ייקח לחם יבש וידפוק אותו, יעשה לך פירורים. אחר כך הוא ייקח, אני יודע מה. פתאום, תראה לי מה הוא עשה אוכל. לא, יש לך קצף, איך קוראים לזה, שמנת עם הקצפה. איך הביתה, מי? לנו היה שמנת להקצפה, לנו היו מורחים מרגרינה על האף. תגיד לי, אתה מבלבל את המוח. היה נתנפח לך בלוטה במצח, מישהו היה מבין לך תרופה. אם הייתה לוקחת מרגרינה, מורחת לך פה, לוקחת סכין או ברזל, לוחצת לך בכל הכוח. שתוק, שתוק, זה מסתדר. וזה אמת. תצעק עד מחר, מי מעניין? מרפים אותך, סתום את הפה שלך. העולם היה אחר לגמרי. היום ילדים, ההורים, בוא נגרר ככה. הורה שנותן לבן שלו כל מה שהוא רוצה, זה לא בגלל שהוא דואג לבן שלו, במינים אחרות, הוא דואג לעצמו, סלחו לי, הוא אגואיסט. רק שישתוק. ד,
תעיף אותו ממני, מה אתה רוצה? זה כך, סתום את הפה. אל תשגע אותי, כך. אצלנו זה לא היה כך. מה אתה רוצה? כן? לא. אין. בוא נחליף את זה במשהו אחר. בוא ננסה למלא את החלל במשהו אחר. מה? המשחקים שלנו? אני מוכן לחתום לכל אחד, ואני אחזור על זה מיליון פעם, שהמשחקים שלנו בילדות, רבותיי, קחו את כל המחשבים, כל הטאבלטים, וכל הבלבולים, לא יודע איזה שמות יש להם, זה שמות של כל השדים של העולם. ותקחו את כל אלה, רבותיי, זה בדיחה ליד המשחקים. אתם יודעים, בטח המבוגרים שביניכם זוכרים, אוקי טוקי? ילד שהיה לו אוקי טוקי, שקנו לו, לא משנה שזה... שהם היו מדברים מחמש מטר והיו שומעים את עצמם גם בלי האוקי טוקי, כן? זה היה המרחק שזה היה כולל. הלו, אתה שומע אותי? כן, הוא שומע, בטח הוא שומע, גם אני שומע. מה הוא שומע? והיית שומע, לא תתאבד. הוא מבסוט, אני נשאר, אתה שומע, מבסוט, כאילו נהיה שוטר ונתת לו את המדינה. היינו לוקחים שתי קופסאות שימורים. מי שזוכר, עושים חור מאחורה, קושרים חוט, ואתה מדבר, הוא שם באוזן. הוא שומע, מבסוט, אתה שומע, מבסוטי, כאילו. אבל אני מתערב איתכם, תן לבן אדם היום טלפון, הכי חכם, הוא לא יודע מה, והוא לא ייהנה, כמו שאנחנו נהנו מהשטויות האלה. מה שאני אומר זה... לא, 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 רבותיי, זה לא הדברים החיצוניים הללו שנראים בומבסטיים ומאוד יקרים, הם שממלאים את החלל, זה ממש לא נכון. הקטע הזה הוא שקרי, ועוד פעם אני חוזר ואומר, שבוע שעבר כשהיינו בהלוויה של רבי חיים קניבסקי, אליו השלום, וראינו את האנשים האלה, איך הם חיו, ואיך הם גידלו דורות של ילדים מחונכים, יראי שמיים, שיודעים למלא את החלל של החיים שלהם עם ספר. רבותיי, פעם היה ילדים קוראים ספרים. היום ילד שקורא ספר, מה, הוא קורא ספרים? מה, עוד יש דברים כאלה? מה טוב? ילדים קוראים ספרים. הולכים לספרייה, מחליפים ספר. היום זה ילד קורא ספר. ללמדו את הדבר הזה, אתם יודעים, זה דבר יפה, זה לקרוא ספר. הסרט הורס את המוח של האדם. למה? הוא הורס לו, כל הפדגוגים אומרים את זה, זה לא רק חרדים. זה הורס לו את הקטע של הדימוי, דמיון שלו. כשאתה קורא ספר, הדמיון שלך פועל, ואתה רואה את הספר ואתה רואה סרט, כי זה ממך. אתה רואה סרט, מה שהבמה התחיל לדחוף לך את כל השכלה שלו, לתוך המוח שלך הוא דוחף. זה לא זה. רבותיי, אם אנחנו נדע מה המעלות של עולם נקי, אתם יודעים, יש מקומות של גויים, שהם במקומות שלהם לא מרשים להכניס לא טלוויזיה ולא אינטרנט. זה שכונות שלמות בחוץ לארץ. אין. פה אסור להיכנס עם טלוויזיה. מה זה חרדים פה? איזה חרדים. גויים חמורים. כלום, אין. הם אומרים שזה הורס את העולם. הם נמצאים שם בלי אינטרנט, בלי טלוויזיה. הם אומרים שזה משחית את כל העולם. ועשו בדיקות, מקומות שלא היה להם טלוויזיה ולא היה להם את האינטרנט במשך שנים, שאיך שנכנסה הטלוויזיה, הם יראו את ההבדל של רמת הפשיעה. מה הייתה אצלהם פעם שואפת לאפס, היום זה עלה בממדים מטורפים. כי האדם נהיה משוגע, הוא רואה את כל הסרטים האלה, כל הדברים האלה הוא נחשף, והוא השתגע. אתם יודעים, יש לי שיעורים ביהוד כבר 30 שנה. יותר מ-30 שנה אפילו. ואני מדבר איתכם, לפני 15 שנה, היה תקופה שהיו מגיעים לקבוצה, ממש, השיעור היה 300, מגיעים יותר מ-300 איש כאן יום שלישי. ובשיעור היו מגיעים תקופה, היו מגיעים קבוצה גדולה מאוד של אתיופים, איזה 20-30 חבר'ה, כל שבוע. היו באים והיו מתחזקים, מלא מהם התחתנו וחרדים, מלא חזרו בתשובה. יום אחד הביאו איזה חבר, בן משהו כמו 22-23, בחור אתיופי גדול, הוא ישב בשיעור ודיברתי כל השיעור על כיבוד אביהם. אותה הבחור הזה אחרי השיעור אומר לי, אני יכול לדבר איתך? אמרתי לו, בשמחה. היה לי שהמשרדון כזה קטן ביהוד, נכנסתי איתו, ישבתי, והוא מתחיל לבכות. אני לא מצליח להרגיע אותו. הוא מנסה להציג מילה והוא לא מצליח, הוא רק בוכה, בוכה, בוכה. מה יש לך? תגיד, תרגע. נשון, הכל בסדר. תרגע. מה קרה? רגע, תרגע. חיכיתי עוד קצת, ואז הוא אומר לי, הרב, לא יודע מה אתה עשית לי. אני, מה עשיתי לך? נשמע, נצטער מאוד, אם פגעתי בך? לא, אתה עובד. אמרתי לו, מה קרה? הוא אומר לי, אני באתי לארץ עם ההורים שלי לפני 5 שנים. כל זמן שהיינו באתיופיה, לא הייתי מעיז, כשהייתי מדבר עם אבא שלי, להרים אליו את העיניים, הייתי מסתכל למטה, כי לא יכולתי להסתכל לאבא שלי בעיניים, גם לאמא שלי.
אומר לי, היום אני בארץ, חמש, שש שנים. אומר לי, אני מרביץ להורים שלי. ועכשיו שאתה דיברת, קראת אותי. למה עשו לנו את זה פה, הוא אומר לי? למה שם זה לא קרה? אמרתי לו, על זה אני צועק ועל זה אני בוכה ביחד איתך בשיעורים. ואני מבין ללבך, ואני אומר לך, ידידי, אתם באתם לפה צדיקים. רבותיי, באו מאתיופיה, באו מתימן, באו מפרס, באו ממרוקו, צדיקים. עם הנהגות אמיתיות, עם היררכיה, יש אבא, יש אמא. אבא אמר לך מילה, סתום את הפה. הגמרא אומרת, עד היכן כיבוד אב ואם. עד היכן. אומרת הגמרא, מה זה עד היכן? כאילו, עד איזה קצה? הרי שהיה לו ארנקים מלא זהובים. קיבלת, יש לך את הארנק עם כל הכסף שחסכת. בא אבא, לקח את הארנק וזרק אותו לים. ולא יחלים ממנו. ואם יחלים אותו, יענש בשמיים. אומרים התוספות, יכול לקחת אותו לבית דין, לתבוע אותו על הכסף, יכול, אבל אסור לך לפגוע בו. שמעתם? לא לצעוק, לא לקלל. לא לריב איתו, לא לך כלום. לחלל את הדין, לתבוע אותו. זה נקרא כיבוד אב ואם. רבותיי, זה דברים שהיו בעולם. והיום מטשטשו עד לבלי היכר. היום ילד, בן קם באביו, בת קמה באימה, קלה בחמותה, כולם יוצאים על כולם. המצב הוא קטסטרופלי, מאחר ואנשים שכחו את אותה תורה שנתן לנו הבורא יתברך, שהיא המסלול הנכון והישר. אדם חושב, אני אבנה חיים יותר יפים. חשבו, הגיעו לארץ, יזרקו את התורה, יהיה פה עם הכי יפה בעולם. למה נחשפנו? 70 שנה, רבותיי. איך אמר מישהו? היה יום העצמאות. אמר, רבותיי, אתם יודעים מה יום העצמאות דומה? אני אגיד לכם מה דומה יום העצמאות. אדם אחד, שנים לא היה לו ילדים. שנים. אחרי שנים, אשתו נפקדה, ברוך השם, השתבח שמו נולד, איזה שמחה, איזה ששון. מגיע המועד, ככה מחכים עוד חודש ועוד חודש, שישי, שביעי, שמיני, תשיעי, יאללה! נו! מתי? והנה רבותיי, מגיע הרגע, צירי לידה, והאישה, איי, או, אה, ובעלה, יופי, יופי, בואי. והיא בוכה, והוא צועק. טוב, הולכי לבית חולים. הולכי לבית חולים, זה יושב בחוץ, חכה, לשמוע מה נולד. יוצא הרופא, אבל יש לי שתי בשורות בשבילך, אחת טובה ואחת רעה. ממה להתחיל? תתחיל מהטובה. מזל טוב, נולד לך בן זכר. מה כבר יכול להיות רע? אמר לו, אבל הוא מפגר. אותו דבר, נולדה לנו מדינה. אחרי 70 שנה שהיינו בחוץ, 70 שנה לא הייתה פה, לא היה פה. אחרי שנים שלא היו פה, היו בגלויות, בנו מדינה, נולדה לנו מדינה. אבל הבשורה השנייה היא מפגרת. אתם מבינים על מה אני מדבר? חשבו להיות עם חופשי בארצנו, עשו המנון. להיות עם חופשי. מה זה עם חופשי? חופשי מתורה, חופשי ממצוות. עושים מה שרוצים. באים חרדים לפה מתימן וממרוקו, נזרוק אותם לתוך הקיבוצים. נגזור להם את הפירות, ניתן להם לאכול חזיר, ניתן להם חלל שבתות. לא היה דבר כזה מעולם, תימני מחלל שבת. כל התימנים הגיעו לארץ עם קמיס, מי שלא יודע מה זה קמיס, זה הג'לביה של התימנים עם הפסים, עם שתי סימונים, עם כיפה גדולה, עם צ'ופצ'יק למעלה, ככה הגיעו כולם, קדושי עליון, בנות צנועות לחלוטין. כל תימני ידע את התורה בעל פה. הלכות שחיטה, בגיל 13-14, יודעים כל הלכות שחיטה, שולחן ערוך נבחנים ישר והפוך. ילדים היו יודעים. כי גונוב גונבתי מבית העברים, וכן נסו למרוקאים ולפרסים. ואם שאתם רוצים רק שבא מארצות המזרח, קרעו אותנו. והיום אתה יכול למצוא, תימני לא מאמין בשם. בואי נה, מי ילד לי את תלם? איפה יצא הגולם הזה? פרי הבאושים של הקיבוצים. נו, ומה הם הצליחו? שהם פיצצו את בתי הסוהר באסירים? ומה הם הצליחו? שעשו נוער עברייני? ומה הם הצליחו? שכל הרחוב מלא סמים היום ושתייה וזנות? ומה לא? רחמנא לשזבן. מה שהולך בחוץ. הם הצליחו? טוב, לא הצלחתם, סתמו את הפה, לפחות תשתקו. לא רק שלא הצליחו, הם לא שותקים, הם יוצאים על הדתיים. אם יש כבר מישהו שעושה משהו נכון והולך בקו ולא שם עליכם ולא הלך אחרי השטויות שלכם ובאמת הצליח בחינוך שלו ותראו איך הבנים שלהם נראים, איך הבנות נראות ואיך הבתים שלהם נראים, במקום להגיד להם וואלה, שיחקתם אותה, כל הכבוד, חמים בהם. מה ההיגיון שעומד מאחורי כל זה? בא לך אחד, זה מדינה, זה מה שהולך כאן רבותיי, זה מדינה, זה אנשים נאורים, קוראים לעצמם, זה אנשים מנוערים מכל טוב.
מכל דעת. לפני שבוע זה היה, תראי זה השבוע שעבר עם הבדויה, ממח שמו ויאבד זכרו, ישחקו עצמותיו, עצמות אביו ואימו בקבר. רבותיי, בדוי, נושא תעודת זהות כחולה, מורה בבית ספר, הולך ושוחט אנשים בתוך תחנת דלק. מה יש לכנסת לומר? איזה שר אחד, לא יודע, שר וזעיף, לא יודע מה זה הבן אדם הזה. מה הוא אומר? כן, נפלו את הבדואים במשך שנים. זה מה שאתה אומר להם, בן אדם מדייש, והשופט שחרר אותו, שיודעים שהוא בדייש, כמה זמן נתנו לו להיות בכלא? לא יודע, 12 חודש או 24 חודש, זה בן אדם שצריך לצאת מהכלא? הוא יכול לצאת. הייתי מוציא אותו בלי ידיים ובלי רגליים, זה הייתי מוציא אותו. זה כן. מה זה? אתה זורק לי פצצות מתקתקות לרחוב? מה זה? הם מקבלים עכשיו רוח גבית, הנה אחד עשה, מחר אתמול שתיים יצאו. רבותיי, אתה עוד מעט לא יודע איפה אתה נוסע. אתה לא יודע איפה אתה נוסע, פתאום יצא לך איזה משוגע. אתה נוסע עם אישה, אתה נוסע עם ילדים, נוסע עם אוטובוס. אתמול היה נס מטורף! מאיפה ריבונו של העולם המשתבח שמול היה סתם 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 ניקים יושבים לך בתוך מסעדה, שמעו את העיריות באו גמרו אותם, רבותיי, 1,100 כדורים היה להם, שני רובי M16, מלא תחמושת, מלא אקדחים, מלא סכינים, אתם יודעים איך זה יכול להיגמר? טבע! השתבח שמול עד שמסר עולמו לשומרים, באו במהירות, תוך שתי דקות כבר סיימו את האירוע הזה, למרות שהשם ירחם, נהרגו שם כמה ונפצעו, אבל זה יכול להיגמר אחרת, זה נורא והיום. זה החינוך הקלוקל של האנשים האלה, שמצדדים ברוצחים, שמצדדים בעבריינים, הם מתעללים בעם שלהם. זה פשוט לא יאומן מה שנעשה כאן. כל זה מהחינוך הקלוקל שלהם. אם היה פה חינוך של תורה, אנשים הכי מצחיק אותי בעולם. יש את הגששים, אתם זוכרים את הגששים? הגשש העיוור, הגשש החיוור, הגשש העיוור. כבר לא נשאר מהם אף אחד, כבר מסכנים, כולם כבר הלכו לעולם, נשאר שם אחד. וכל אחד גרו 8 פעמים, 19 פעמים, 36 פעמים, כבר הרבה אחרי זה משובח. הם אמרו פעם, שהיה בחירות, אימאלה, נראה לנו שהחרדים הולכים לעלות. אם החרדים יעלו, אנחנו עוזבים את הארץ. מה אתם מכניסים נשים בלבול למוח בראש? רבותיי, אם תהיה הנהגה חרדית, לא יהיה עולם יותר יפה מזה. מי דאג למסכנים, מי דואג לאומללים, מי אוסף כסף? ספרו לי רבותיי, מי אוסף כסף בפסח, בסוכות, בפורים? מי דואג למסכנים, לחילונים, לדתיים? מי? למי יש גמחים? לחילונים, לדתיים? איפה יש גמח? יש מושג כזה, גמח ברחוב? פעם בטלוויזיה עשו תוכנית. לא יודע אם זה היה בטלוויזיה או בעיתונות. אמרו, בואי נה, אתם בלבלים את המוח. הסתכלו מה אלה עושים. היה אחד, זה היה אז, היה איזה אחד ברדיו דיבר, הוא אומר, אתם בלבלים את המוח על החרדים, שהם לא משרתים את הציבור. בואו תסתכלו מה זה, מה זה, מה זה הארגון של הצלה. בואו תראו, יש מלא ארגונים של חרדים. תראו כמה חרדים מתנדבים לזה. תראו כמה, מי היה, הוא שואל, הכתב ברדיו חילוני, הוא שואל. אומר, תגיד לי, אתה מדבר על חרדים, כתב חילוני. אתה היית מוכן באמצע הלילה שאתה יושן, שיעירו אותך לצאת עם אופנוע, להציל אנשים בחינם? יש לי שכן שיהיה בריא, רב יוסף בן קליפה, אתם מכירים אותו. ואתה, הבן אדם הזה, אני לא יודע איך הוא מסוגל, בן אדם בן פורת יוסף, בן 65. בן אדם יורד באמצע ליל הסדר, באמצע שבת, באמצע הלילה. אין לו שינה, לפעמים 4 קריאות בלילה, 8 קריאות בלילה. כל רגע בשבת יורד, מדליק את האופנוע, נוסע להציל חילונים, דתיים, מה זה מבדיל בין בן אדם לאדם? אומר לו, תגיד, אתה היית עושה את זה? אתה היית עושה את זה? יש ארגון שאנשים שזקוקים לתרופות, והם אנשים מוגבלים, עשו ארגון, מי מוכן? לקחת תרופות ממקום X ל-Y, מבני ברק לירושלים, מירושלים לקריית אתא. רבותיי, אנשים מתקשרים, אומר, אני נוסע לשם, תן לי את התרופות. הוא הולך, לוקח, טאק, מביא לשם. אומר לו, תגיד לי, תראה לי חילוני אחד שירים את האצבע שיעשה את זה. לא חלילה שאני בא עכשיו, אני אומר לכם מה שהוא אמר, שאני בא עכשיו שחילונים לא יעשו את זה. יכול להיות שיהיו כאלה. אבל איפה יש את התכונה הזאת? מי בונה את המערכות האלה? ספרו לי, איפה זה קיים? איפה? במקום שיודעים מה זה מעלה של חסד. ברחוב קוראים לזה פרייר. חסד? פרייר. מה, נתת לו 200 שקל? איזה פרייר אתה? עבדת על זה. שם, יש מושג פרייר. מה אתה נותן לו כסף? שילכו לעבוד. מה אתה עוזר לו? מה אתה לוקח אותו? מה דו-דו-דו-דו-דו-דו-דו-דו-דו? מסכנים. לא גידלו אותם על תורה להבין מהי מעלת החסד. כי חסד חפצתי ולא זבח.
כמה מעלת החסד, כמה מעלת הנתינה, כמה מעלת האהבה, כמה מעלת... ואהבת לרעך כמוך, אני השם, אמר בקיבה, זה כלל גדול בתורה, לא סתם כלל. כלל גדול. אז כמה כל אחד מאיתנו צריך לדעת, להבין, שאם יש דרך בעולם שיכולה באמת להביא את האדם למסלול נכון ואמיתי, זה רק התורה שלנו. הנה, הנה, קיבלו. קדוש אמרנו, קחו. יאללה, קחו. בואו, קחו מדינה בלי תורה. בואו נראה לאן תגיעו. ומתי סך הכל 70 שנה עברו, תראו איך המצב נראה. קטסטרופה. הבנים לא בנים והבנות לא בנות. איזה פריצות של ילדים בגיל 12, 11. ילדים בגיל 8, למה נחשפים היום עם האייפונים? יש לכם מושג? אתם מבינים מה קורה? מה, על מה הדיבור במיוחד ברחוב? אני לא רוצה לפתוח. מה הדיבורים המלוכנכים? על מה נסוב כל הדיבור? הכל סובב סביב ציר אחד. נשים, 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 נשים. צעירים, מבוגרים, זקנים. איזה פה. פעם ישבתי ליד זקן אחד, פרחתי. גועל נפש, זקן. הוא עד לעוד מצאים חכול בתוך הפה, יא אהבל. איזה פה, איזה לכלוך, איזה פשוגע. זקן מנעף, זה אחד הדברים שהשם שונא. מה אתה משוגע? די, תראה. אנשים חושבים שאם יזדקנו, אז יעבור להם התאוות. כמה שהאדם יזדקן יותר, התאוות עוד יותר חזקות אצלו, אם אין לו תורה, רק הוא יותר אומלל שהוא לא, פשוט לא יכול לבצע אותם. פשוט מסכן. ומי שחושב שאחרי שהוא ימות זה נגמר, כתוב בספרים הקדושים, שאנשים שנפטרים, ויש להם תאווה של זנות, הם רודפים אחרי נשים, אחרי המוות שלהם. שתבינו, הרוח שלהם רודפת אחרי נשים. אז תבינו על מה אני מדבר. זה לא יעזוב אותך, אתה תהיה אומלל לדורי דורות. אם אתה לא תעבוד על עצמך נכון, כדי להגיע לישורת, להגיע לטהרת המחשבה, כמו הגדולים הללו, גדולי ישראל, שהמחשבה שלהם הייתה זכה וטהורה, לא מכניסים שום שטות לתוך המוח. המוח שלנו זה כמו בית מקדש, זה קודש הקודשים. מכניס מחשבה, אומר חיים מוולוז'ין בספרו נפש החיים, שמי שמכניס מחשבה בראש שלו, מחשבה בר מינן של פרוצה במחשבתו, זה כאילו הכניס זונה בקודש הקודשים, ככה לשון שלו. אז מה? איפה מחנכים לדברים כאלה? שם מביאים לך את זה לתוך הפה, כך. תלחץ, תסתכל מה אתה רואה. שלא נדע. איך אפשר לישון אחרי מראות כאלה? אתם יודעים כמה בחורים אני פגשתי, אומרים לי, הרב, אני נסרטתי מהתמונות האלה, הפורנוגרפיות האלה, מכל הערוצים האלה. מה? כל העיתונות מלוכלכת, הכל תינופת. אתה הולך בחנות לפעמים שעיתונים, אתה צריך להעיף את הראש שלך. למה אתה שם לי את זה? למה הילד שלי הקטן אמור לעבור לראות את זה? למה הכפייה החילונית הזו? למה? להם מותר הכל. הם מותרים לכם, שרואים לכם. הם יש להם, הם יכולים להגיד לך מה שהם רוצים. זה השמאלנים האלה. אתה אל תדבר. אנחנו כאן בעל הבית. ותסתכלו איך שזה נראה, באמת לא איך כל הדרך. לא לדעו אף פעם מה זה לא. אצלהם אין לא. הוא יכול להגיד לך לא, אבל אתה לא תגיד לו לא. וככה זה עובד. ואותה אנחנו צריכים לדעת. היסוד של התורה שלנו זה תיחום. כשאתה מתחם, מה תיקח ילד, ילדים, או אפילו יותר מבוגרים, בדרך כלל המתאבדים, מתאבדים זה כאלה שיש להם הכל. בארצות הברית יש כאלה שיש להם הכל, ומרוב שיש להם הכל, אין להם כבר מה לעשות בחיים, וזהו, הם גורמים החיים שלהם. אין לו כבר מה לרטוף. זה יש לי, זה יש לי, זה יש לי. אתם יודעים, אני תמיד אומר, דוד המלך אומר, אתה יודע איך נראה בן תורה? אתה יודע איך נראה עבד השם? אני אגיד לך. אומר דוד המלך, נפשי, כגמול עלי אמו, כגמול עלי נפשי. ראיתם תינוק ביד של אמא שלו? פסוד שישרף העולם מצידו. מה אני צריך? אמא שלי פה, מה שאני צריך אני איתה. ותינוק, דוד המלך אומר, אני כמו תינוק נשארתי כל הזמן. גדלתי, נשארתי תינוק. אתם ראיתם פעם שתינוק רואה חתולה? יאו, יאו. וואי, איך הוא נהנה לראות חתול. תראה לך, אתה רואה בן אדם מבוגר. יאו. אבל. אוו, אוו, אוו. לא יודע, משוגע. אוו, אוו. יאו, מירון. זה צריך אשפוז. ככה אנחנו חושבים. דוד המלך אומר, אנחנו צריכים אשפוז. אם אתה לא מתלהב, אין לך מה לעשות פה. אין לך מה, מה אתה עושה פה? מה אתה עושה פה אם אתה מתלהב מחיפושית או מנמלה או מעלה של העץ? להסתכל על העלה. עכשיו ברכת האילנות, לראות את הבריאה של השם מטבח ולהגיד, וואו, ברוך אתה השם כל כולם שלו חיסר בעולמו, כלום, השתבח, הכל מדויק, כולנו חכמה עשית. הוא ברא בו בריאות טובות ואילנות טובות להנות בהם בני אדם. השתבח שמך לעד, איזה יופי.
איזה יופי! אתם יודעים ברחוב איך זה עובד? בואו ואגיד לכם, תגידו אם אני טועה. מי נקרא גבר ברחוב? וואו, ראית איזה אוטו? זה הבן אדם המשובח. כאילו מי שעושה, זה הרבה יותר גבר, כאילו, מה אתה מתלהב? ראית איזה גלגל ענק? הייתי בהרבה יותר מזה, בחוץ לארץ, עזוב אותך. ראית איזה הר? הייתי במון בלנד. ראית איזה? שימו לב, מי שעושה יותר, הוא יותר חורק, הוא הגבר. אח שלי, אם הכל, למה אתה פה? תמות וזהו. אין לך כבר מה לעשות פה, כאילו גמרת את הסיפור. אנחנו צריכים להבין, רבותיי, האדם המאושר זה האדם המתלהב, כמו כל הזמן, כמו תינוק. יא, איזה עוגה, השתבר שהוא חלט, איזה דג, איזה בשר, איזה שתייה. אני לא יודע איך להודות לך, ברור של עולם. וואי, איזה נמ... איזה בריאה, אני משתגע, אני יוצא מדעתי. זה האדם שנשאר כל החיים כמו תינוק, ותינוק, רבותיי, זה לא בושה, תינוק זה הבן אדם הכי מאושר על האדמות. תינוק אף פעם לא עצור. תינוק תמיד, הוא בטריפ. פעם אמר איזה צדיק אחד גדול, אני למדתי מתינוק שלוש דברים. שלוש דברים למדתי מתינוק. אחד, התינוק תמיד שמח. שתיים, התינוק תמיד עסוק. אף פעם לא תראה תינוק כשהוא ככה. אין דבר כזה. או מתעסק, הוא יפתח את הארון, הוא הוציא את הדברים. או חייב, ילד שהגיע כבר לגיל כזה שהוא מתחיל לסובב לך הבית, סגור את כל הארונות שלי, חבל. הוא ישבור לך את כל הבית, ושלא יקרה לו גם משהו, יכניס דברים לפה. הוא בודק כל דבר. עכשיו, חוש המישוש שלו הוא הכי חוש עובד, אז הוא מכניס לפה, הוא חושב שבודקים את זה ככה. וזה סכנת נפשות. אז צריך להיזהר, שלא יהיו דברים על הרצפה, ואם אתה שם אותו על הרצפה, תשגיח, תשים לב. קיצור, רבותיי, תינוק תמיד עסוק. בדבר שלישי, כשתינוק עושה משהו, הוא בוכה. אמר הרב, למדתי מתינוק שלוש דברים. דבר ראשון, תהיה תמיד שמח. דבר שני, תמיד תהיה עסוק. מי שלא עסוק, עושה עבירות. בתורה מביאה לידי שיעמום, שיעמום מביא לידי כל העבירות שבתורה. מה קורה ברחוב? שיעמו, מה יש להם לעשות? שבים על הברזלים. מה קורה, אחי? עושה עיגולים, הוא עושה עיגול בתוך עיגול. זה גדול הדור כבר, הוא מכניס את העיגול בתוך העיגול, זה כבר השגה אחרת, זה משהו לא מרגיל. שהוא משלם את הסיגריה? וואי, איזה עשן הוא הביא, כמו כתב, הוא זרק את הסיגר באיזה מקצועיות. מה קורה, אחי? מה? ראית איזה אוטו? רבותיי, נפחה, חסרונות, אני לא צוחק עליהם, אני מרחם עליהם, אני רואה את הילדים האלה, רבותיי, ואני נקרע. זה היום כבר בגיל 12, מה שהיית פעם בגיל 18, 17, היום 12, 11, מזעזע! ילד שיכל לשבת ליד דף גמרא, ליד רמב״ם! אני עוד פעם מספר לכם אותו סיפור שהייתי עם נרי בישיבה של הבן שלי, ביסודות. רבותיי, להיכנס ב-12, 12 וחצי בלילה, לראות 300-400 בחורים, כולם לומדים כאילו אין מחר, אין כלום. אף אחד לא מכריח אותך ללכת לשבת, זו ישיבה גדולה. אתה יכול ללכת שבועיים, לא ללכת בישיבה אחת, לא שואל אותך איפה היית גם. וכולם יושבים ולומדים, ובאיזה רגע. אתה הולך במסדרון, אתה הולך בשדה דשא, שתיים יושבים בסטנדר, ולומדים בחוץ באוויר, או שתיים שם יושבים בחדר הספרים, בספרייה, ולומדים. כל חור שאתה הולך, אתה רואה לומדים. כולם נהנים. תסתכל על כל אחד מהם, זה פוטנציאל לעבריין מטורף. אתה מסתכל על הפנים שלהם, אתה רואה בייבי פייס. איזה פנים, איזה... טעור! אתה רואה טעור ברחוץ בגיל 12. אתה מקבל בוקס. מה זה? זה ילד בן 12? הוא נראה כמו גוג'ילה. זה משהו לא אמיתי! מי עשה להם את זה? מי זה האכזר הזה? מי נתן לבשיסה יעקב ישראל הבוזזים? מי עשה את זה? זה הרשעים האלה. שבאו להיטיב איתנו, להיות עם חופשי בארצנו, גזרו לנו את הפאות, לאן הבאתם אותנו? לבתי סוהר? הפכתם את הילדים שלנו לעבריינים, את הבנות שלנו לפרוצות שכל אחד עושה בהם מה שרוצה, שבחור לא מתבייש לבוא להגיד לי, הרב, אין היום עם מי להתחתן. מי עשה את זה? אתם הבחורים שאתם לוקחים את הבחורות ומתנהגים בהם בזלזול. באים אליי למשרד, אתם יודעים כמה? הרב, מה? זו החברה שלי. זה העבירה שלך. הבנתי, כן? היא ברעיון, אנחנו רוצים להפיל. צריך להפיל אותך. למה אתה עושה מעשים כאלה שככה צריך לקרות בעולם? לא הבנתי. אבל אני גם לא מאשים אותו. זה צורת החיים שם. מי אשם? זה כל אלה שיסו את המצב הזה. רבותיי, בתורת ישראל כך לא מתנהל העולם. ילד קטן לא מבין בכלל בעניינים האלה. מי שלומד בישיבות והמוח שלו טהור והוא לא נחשף, הוא עד החתונה לא יודע בכלל מה זה אישה. לא יודע. איזה מרובעים. הלוואי שכולם היו מרובעים כאלה. הוא מרובע, הוא לא יודע מה זה סמים. אינשאללה, כל החיים שלהם מרובע, לא יודע מה זה סמים.
אני הפעם הראשונה בחיים שלי שראיתי מישהו מחזיק ואמר לי שזה סם, זה היה לפני אולי 5 שנים. אמר לי, תראה לו, תגיד, אתה מטומטם? לא הצלחתי, הצטמררתי. תגיד, מה, אתה ילד קטן? כן, נפשי כגמול על אימו, כנראה שכן. לא ראיתי את זה בחיים שלי, לא רוצה גם לראות את זה. אז מה, זה חיסרון בי? מעלה! הלוואי שכל הילדים שלנו לא ידעו איך נראה סמים, איך נראה אלכוהול, איך נראה גיהנם, איך לא יודע, מי צריך שהם יראו את זה? מה אני צריך לחשוף אותו לרעל? למה? מה זה ייתן לו? זה יתרום לו משהו בחיים שלו? מה זה יחשוף אותו לדברים? אז הוא יהיה יותר טוב, הוא יהיה יותר גרוע, יחפש לראות איך זה. למה? כמה אנשים שישבו אצלי פה, שנגעו סמים, נגעו בזה, באו, אמרו רב, הוא התפלפ. לא ידעתי מה זה המושג התפלפ. אמרתי, מה זה התפלפ? הוא לא, ברח לו הסוס. אמרתי, איזה סוס? נו, הרב, הוא נגנב. מה? לוקחים מנה, לוקחים זה. המדינה שלנו נתנה ברחובות למכור בקיוסקים נייס גאי. רבותיי, זה הסם הכי מטורף שאני שמעתי עליו. אני לא ראיתי את זה, אבל שמעתי עליו, ואני מכיר משפחות שלמות שנהרסו מהסם המזעזע הזה. וזה לא רק שזה סם, זה הסם הכי מטורף שיש. ואנשים נשרף להם המוח בזה, נדפק להם השכל. אישה אחת בכתה לי, מה זה, אחד התלמידים שלי שהיה, הבעל שלה נשרף לו כל המוח. יום יום היה עם הזבל הזה. מה? יש פה אחד שמגיע. אותו היה לומד עם, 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 עם מישהו פה בישיבה, אומר לי, הרב, לא היה בן אדם כזה מלאך. היום הוא בא לפה זרוק, מעשן טיפקסים, הבן אדם מרוסק, שרוף לו המוח. זה התחיל לו מהנייס גאי הזה. ואתם יודעים כמה כאלה יש? איך המדינה לתת דברים כאלה? תגידו לי. רשעים. ועכשיו אתם יודעים על מה הם עובדים במדינה? לעשות חוק שיהיה מותר בחוק סמים. אני רואה שכבני הכנסת רוצים לעשות קצת נפס ביחד, ולא יודעים איך לעשות את זה, צריכים חוק, אז עושים חוק. מה יהיה? תגידו לי, לאן אנחנו מובילים? תדעו לכם שבלי תורה, רבותיי, בין חזון ייפרע עם. אם אין תורה, אם אין מושכות, אם אין רועים אמיתיים, זה אובדן. כל המתירנות הזאת של היום, קוראים לעצמם אנשים ליברליים. דברים שלא חילם הרעיון, אני אומר לך, אם אתה חושב על זה, אתה יוצא מדעתך. יוצא מדעתך. אבל אין לי שם הלב, כולם זורמים, אה, ככה, אה, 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 כל דבר עושים צחוק, מה אתה עושה צחוק? במקום שנתקומם, במקום שנגיד, זה לא ייתכן, זה לא יקרה, אנחנו נשמור על הילדים שלנו, נשמור על התא המשפחתי שלנו, על הכלל המשפחתי שלנו, אנחנו רוצים חיים אחרים. איפה עושים את זה? רק בחיי תורה. אין, אל תנסו לחשוב שיש מקור אחר. אין דבר כזה. אדם שיש לו מה למלא את השבת שלו, אז השבת שלו נראית כמו שנראה. אז יש לו שבת, אז יש לו תפילות, אז יש לו שיעורים, אז יש לו לימוד תורה, אז יש לו את הסעודה, יש לו את השינה. יש לו במה למלא את השבת. יש לו במה למלא את החגים. יש לו במה למלא את היום-יום שלו. עם עצמו, עם ילדיו. יש לו חיים. אבל יש בן אדם שאין לו תורה. לך, לך שם. תראה סרט. תשחק בזה, תשחק בזה, תשחק בסוני, תשחק ב... אין כאילו... אין לך משהו. זהו זה, רבותיי, זו העבודה שלנו, צריכים לדעת שמי שבאמת רוצה להצליח, עיקר המצווה של ליל הסדר, אתם יודעים מהי? והגדת לבינך. זו המצווה הכי גדולה. אם נגיע לליל הסדר, להגדת לבינך, שיהיה לך פה סמוך לאוזן של הבן שלך, למה תספר באוזני בינך? שהבן שלך ירצה להקשיב לך, ותוכל לספר לו, תוכל להגיד לו שהיינו עבדים במצרים, אף על פי שהיינו שם תאוות, והיה תאוות, ועשו כביכול, אבל תדע לך, זה העבדות הכי גדולה. בוא אני למד אותך איך חיים נכון. אין לך בן חורין אלא מי שעוסק בתורה. ותדעו לכם, רבותיי, זה... אי אפשר להכיל את זה. אני אומר, מי שבאמת חושב על זה, נכון, אי אפשר להכיל את זה, נשרף לך הלב. לדעת שהעם הזה יכל לראות כל כך יפה, ובאו כמה משחיתים ופשוט הרסו והשחיתו את גן השם. פשוט השחיתו והרסו כל החלקה הטובה. כל כך יפה העם הזה צריך לראות, כל כך מאושר, כל כך קרוב לאלוקים, עם דיבורים, עם הבורא התברך, עם אמונה כל כך גדולה. מי יכל עלינו? דרש, מייש? מי יכל להתעסק איתנו לכלל? מי יכל להתעסק איתנו? רבותיי, עם ישראל עושה את רצון השם? לו עמי שומע לי. ישראל בדרכי יעליכו. כמעט אויביהם מכניע, ועל צריהם שיב ידי. מה זה לו עמי שומע לי? אומר, כשכו, הלוואי שהעם שלי ישמע לי.
ישראל בדרכי ינחו, שילכו בדרך התורה. מה זה כמעט אויבי מכניע? מה זה כמעט? לא כמעט, לא בדיוק, כמעט, לא. אומר רבנו יונה, כמעט, במעט אויבי מכניע. בשנייה אחת אני מחסד את כולם. מתי זה, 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 זה בדיחה, מה? הקדוש ברוך הוא צריך נשק. גם את הצרעה ישלח אדוני אלוהיך בם, הדבוד הנשארים והנסתרים מפניך. רבותיי, תראו לכם קרן של צרעות, של 100 מיליון צרעות באים עכשיו על רוסיה. נכנסים לחיים לתוך הטנקים ודופקים להם כאלה. תראה בהם. מה תעשה? זה חיל האוויר של הקדוש ברוך הוא. המדרש אומר ש... איך כתוב שם? ביום ההוא ישרוק השם לזבוב. זבוב. יבוא להרוג בני אדם. זה חיל האוויר של הקדוש ברוך הוא. זה זבוב צצה. אתה יודע מה זה צצה? צה מהעולם. צה. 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 הוא לא כל אחד נותן שולח אותו לעולם הבא. וזה זבובי מוות יבאיש. יביע ש... זה מטורף. רעידת אדמה קטנה. הוא מוחק את כולם. אתם יודעים מה זה כוחות איתני הטבע? רבותיי, כל הנשק זה אפילו לא בדיחה. אתם יודעים מה? זוכרים מה צונאמי עשה בחמש דקות? אתם זוכרים כמה אנשים מתו בצונאמי בחמש דקות? כמה זה? 400 אלף איש? אין כלום. הכל נמחק. בתים, הכל. היה מסע אפצ'י. לא, סתם צינון קטן, אבל חיים. לא, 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 לא משהו רציני. אני אומר לכם, זה אפצ'י גדול? הרגש, רעידות אדמה, סופות. בכל השם עושה שליחותו. הקדוש ברוך הוא לא צריך מאף אחד עזרה. תעזוב, תן לי לטפל בעולם. אני יכול בשנייה אחת להכניע את כל האויבים שלך. אל תתעסק בזה. תתעסק באויב הרוחני שלך, ביצר הרע שלך. כי תצא למלחמה, אתה יודע על מי? על אויביך. מי זה? היצר הרע. זה המלחמה שאתה צריך לעשות. מלחמה על אויבים? ומלחמות אני עשיתי, אומר הקדוש ברוך הוא. השם יש מלחמה, השם שמו. בעל המלחמות זהו. המלחמות האמיתיות שעושה זה הבורא יתברך, זה לא אנחנו. אנחנו נראים כדי לעשות את העולם הזה בדרך טבע, אנחנו באים ונלחמים. בדרך הטבע יכולנו לנצח מלחמה אחת, תגידו לי יותר. עם ישראל? בחיים לא. בחיים לא. לא בגבורת הסוס יחפץ, לא בשוקי שיוצא. רוצה אדוני את יראיה ואת המייחלים לחסדו. זה העבודה שלנו. רבותיי, אם אנחנו נעבוד נכון, אנחנו באמת הופכים להיות אור לגויים. כולם מקנים בעם ישראל. בתוך תוכם, אמרתי לכם מה אמר פוטין לרב יצחק יוסף. אומר, ישבתי, חשבתי שבתי 5 דקות, ישבתי 1.5 שעה, בזמנו, לא יודע לפני כמה זמן זה היה. אומר, תדע לך, כבוד הרב, אני אומר, העם שלכם אין לו התכנות בטבע. אתם לא יכולים להיות במציאות. אתם צריכים, אמורים, הייתם למחק מזמן. אומר, ואם העם שלכם עומד, זה רק בזכות התורה שלכם, בזכותכם, אתם הרבנים שהעם, שהעם שלכם שומע לכם. זה מה שמחזיק אתכם. פוטין יודע את זה, ואנחנו לא יודע את זה. פוטין יודע את זה, חמינצ'אד יודע את זה, ימח שמו זה נסראללה, ינסר אותו אללה, בקרוב אינשאללה זה, המזרוב הזה, גם כן, המעבול הזה, גם יודע את זה. הוא פעם אמר בתוכנית טלוויזיה, הוא אמר לערבים, שמעו מילים, אני אומר לכם, מישהו בא, אמר לי את זה בשיעור, הזדעזעתי, הוא אומר, הוא אמר לכל הפושעים שלו, לכל אנשי הרשע האלה, שכל הידיים שלהם מלאות דם. הוא אמר להם, אל תפחדו מהיהוד. אלוקים עזב אותם, הם לא שומרים שבת. הם לא מניחים תפילין והם לא עושים את המצוות שלו. תראו, על מה הוא נשען? הוא יודע שאם אנחנו, למה הוא אומר את זה? כי אם הם כן עושים את זה, אז תפחדו מהם. הם יודעים את זה. אתם יודעים איפה הבעיה שלנו? שם טומטמים שלנו למעלה לא יודעים את זה. הם מנסים לעקור אותנו מתורה. כל מחשבתו של ליברמן זה איך לעקור את המשרד התורה. לפיד, בנט, שמנט, כל אלה, ירחם השם. הם טיפשים. הם היו יודעים מה הכוח של עם ישראל באמת איפה הוא מונח בתוך בתי כנסיות ובתי מדרשות, היו משקיעים בהם את כל עונם ועונם. אבל הם לא מבינים בזה. הם חושבים שהכל תלוי בכוח, ואנחנו, ואנחנו, מדינת ישראל, וצה"ל, ואנחנו. יאללה, תפסיקו לבלבל את המוח, תעקבו קצת אחרי ההיסטוריה ותראו אם אתם יכולים להילחם. תסתכלו על העולם היום, אתם יכולים לעמוד מול כולם, תפסיקו לקשקש שטויות. אנחנו פה מעל הטבע, כל מי שיגיד את זה אחרת הוא לא נורמלי. מה מחזיק אותנו מעל הטבע? משהו שהוא מעל הטבע, שזה התורה שלנו, זה הבורא יתברך. כולנו רבותיי רק צריכים תפילה. תפילה, תפילה לבורא יתברך, שיזכה אותנו באמת ללכת בדרך הישר. שיזכה אותנו לחנך את בנינו בדרך הישר. שיזכה אותנו להרחיק את הילדים שלנו מסביבה רעה. תדעו לכם, סביבה רעה זה אחד הדברים הכי נוראים שיש בעולם.
שזכה אותנו להתרחק מסביבה רעה. לדעת רבותיי להיות כאלה שיודעים להפריד אוכל מפסולת. ראית חברה רעה? תתרחק. תפוס, אח שלי, תפוס את הרגליים שאתה תרחק. אין. יהיה חברים הכי טובים, רבותיי, חברים טובים זה חברים שהם יראי שמיים. דוד המלך אומר, חבר אני לכל אשר יראוך. אדם יכול ראוי להיות חבר שלי ושיש לו יראת שמיים. אין לו יראת שמיים, אין לי מה להיות חבר שלך. אין לי. לפחות יש לו גישה, יש לו זיקה, אני יכול לדבר איתו מתורה, להתקדם איתו. האם זה אחד שמוריד אותך מתורה? כי עשיתך אחיך בן אמך, אביך הוא בן אמך. אבא שלך הוא אמא, בן אמך. אומר את התורה, אוי ואבוי. אין, הביתה. חבר זה אחד שאני מתעלה איתו. חבר זה לא אחד שמוריד אותי לסמים, מוריד אותי לגניבה, מוריד אותי לפשע. זה לא חבר. רבותיי, זה אחד שיוביל אותך לבאר פי פחת, לגין הגיהנם, בעולם הזה ובעולם הבא. זה לא חבר שלי. אני לא שונא אותו. אני אוהב אותו, אין לי בעיה. אבל בינינו יש קיר. ואתה שתצטרך עזרה ממני, אין לי בעיה. בשמחה, כמו שאברהם אבינו עשה עם לוט. אין לי בעיה, שאתה תהיה בשבי, אני אבוא לעזור לך. אבל ייפרד נא מעליי. שתי דרכים שלנו משונות משונות אחד מהשני. אתה רוצה רע ואני רוצה טוב. רע וטוב ביחד לא משמשים. בעיה אח שלי. אין לי שום ערב איתך, אנחנו לא רבים. פשוט לא מתאים להיות ביחד. זה הכל. אתה רוצה לבוא לכיוון שלי? לא, אתה רוצה להביא אותי לכיוון שלך? מצטער, אני נוח לי בכיוון שלי. נוח לך אצלך? סע. אח שלי, אתה תלך לכיכר הירדן, ופה הלך לסדום, למקום הכי נורא, ואני נשארתי צדיק. כך נשמר אברהם אבינו. אם אברהם הצדיק שנמצא עם הבורא צריך זהירות להתרחק מרע, איפה אנחנו? אז כל אחד ירחק את הילדים שלו מחברה רעה, את עצמו, את הבנות שלו, את אשתו. יש כאלה גם כן, צריך לפעמים להסתכל, לשים את העין שלך. אשתך מסובבת מזה גרושה. היא יכולה להפרק לך את הבית. אני לא בא להגיד לך, אל תלכי איתה. זה לא נכון. לשבת עם אשתך, להסביר לה, לדבר איתה, להקשיב, מי האישה, מה האישה. תשמעי, זה לא מתאים. צריכים להיות חכמים. אתה לא יודע מה לי, הייתי עם את אשתך, היא באה הביתה, פתאום מתהפכת, אתה לא מבין מה שזה מגיע לך. או הפוך גם. אישה, בעלה מסתובב איזה משוגע. לדעת. לא, אני לא מרשה לך, אל תלך איתו, זה לא ילך. צריך לדעת להיות חכם. אבל אנחנו צריכים להיות חכמים, לדעת לעבוד נכון. בעזרת השם יתברך שבורא עולם יזכה אותנו באמת ללכת בדרך ישרה. מסילות בלבבם, נהיה לנו מסלול אמיתי בדרכי התורה והעירה, אנו בנינו ובני בנינו, לא נבוש בעולם הזה ולא נקנה לעולם הבא, אמן כן יהי רצון. רבותיי, אני עכשיו עוד פעם, אין מה לעשות, הדתיים מכים שנית, אנחנו עוד פעם חודרים לכם לכיס, אין מה לעשות, אין מה לעשות, דוסים חודרים, דוסים עליך ישראל, אז הנה אני פה. חברים יקרים, זה ההלכה, ומההלכות אנחנו לא ברוכים. ההלכה הראשונה בשולחן ערוך בלכות פסח, כולם שואלים בלכות פסח. לפני ששואלת כל שאלות בלכות פסח, מצה, מרור, זה, אח שלי, שאלה ראשונה. מה ההלכה הראשונה? צריך לתת מעות חיטים לעניים. יש מצווה וחיוב על כל אחד. לתת קמחה דפסחא. לעזור לעניים כדי שיוכלו לחגוג את חג הפסח. זה בפרט בפסח כי יש בו הרבה הוצאות. כל המצרים פתאום נהיים אסורים, צריך לקנות הכל חדש, פתאום צריך כלים, פתאום צריך מצות, צריך יין, צריך דברים, צריך בשר, צריך דגים, צריך לשבוע שלם. זה לא פשוט. לכן, כל אחד ואחד צריך לדעת שחייבים לתת את זה, ככה כתוב בשולחן ערוך. בעזרת השם יתברך, רבותיי, זה בשבילנו לא חוב, זה זכות. אני רואה בזה זכות עליונה להיות שותף, לעזור לאנשים שיהיו שמחים בחג הפסח, ישבו גם ליד שולחן הסדר. לא אני יושב ויוכל והוא יושב, יטבול את המצה שלו בתוך כוס עם דמעות. חס ושלום. חס ושלום לא תהיה כזאת בישראל. לכן כל אחד מאיתנו, החלש יאמר גיבור אני, רבותיי, סל לפסח, סך הכל 500 שקל. מי שיקח כמה סלים, אשרה באשרי חלקו. סל לפחות כל אחד יתאמץ ויראה שהקדוש ברוך הוא מחזיר את זה בכפלי כפליים. וזה במקום צרות, וזה במקום מחלות, וזה במקום תאונות, וזה במקום חטאך בצדקה פירוק, תדעו לכם. אין דבר למעלה מזה.